אתה יכול, לא יודעת... איך אני... עושה שינוי כאלה, מה? את עצמי. תשאל את עצמך האם אני בטוח... הגוף רגיל, אני לא יכול לדבר. תשאל את עצמך האם אני בטוח שאני קיים. אם תשאל את השאלה הזאת ברצינות, לא תדע שאתה קיים. וזהו, ולא תהיה קיים. מה הבעיה? אז כאילו זה שאני אגיד, אני לא שואל את זה ברצינות, זה כאילו... ולמה אתה לא שואל ברצינות האם אני קיים? כי אתה מפחד לא להיות קיים. שאם אתה אומר, רגע, אם אני אשאל את זה, אני יכול להשתגע, ואני לא קיים, ואני לא יודע שאני קיים, ואני לא רוצה לברר, בוא נשאיר את זה שאני קיים וזהו. אתה יודע כמה דברים איך החיים שלך יותר קלים אם תוכל לוותר על הרוצה להיות קיים הזה? לא לדעת שאתה קיים. את יודעת שאת קיימת? מרגישה שאת קיימת? כן. לא להרגיש את זה. ואז מה? אז כלום. מה יכול להיות? אם את לא יודעת שאת קיימת, תגמר המשחק. ואיך אני מגיע לזה? את רוצה להגיע לזה? כן. ב-100%? ב-100%. אם עכשיו מישהו יבוא... זה ב-100%, אבל זה מפחיד אותי גם. למה זה מפחיד אותך? זה גם מפחיד אותי. אז את מתכוונת לומר גם 100%, אבל גם לא 100%. גם, אני גם רוצה את זה ב-100%, אבל אני גם מעדיפה שזה לא יקרה. סוג של. 100%, 100% רק זה, אך ורק להיעלם, את לא רוצה שום דבר מעבר. החיים לא שווים. לאכול משהו, להגיד, אתה רוצה לאכול משהו? משהו טעים, את רוצה לאכול? אז את לא באמת רוצה להיעלם. אם באמת כל כולך היית רוצה להיעלם, איך בכלל יש לך עוד רצון נוסף למשהו? אז מה זה אומר? שאם אני רוצה להיעלם אז אין לי כבר רצונות? לכלום? כל הרצונות שלי? כן. הרצון שלי מתנקש לרצון אחד שאני רוצה להיעלם? כן. וזה לא קשור להיעלם, זה כל רצון. אם באמת תרצי משהו בלב שלם, לא תרצי יותר שום דבר בנוסף. כשאתה אומר להיעלם, זה קודם כל נשמע מפחיד להיעלם. מפחיד? זה מפחיד, כן. אם עכשיו נגיד את בכלב, אומרים לך, את רוצה להיעלם מפה? מפחיד. להיעלם מהכלב. להיעלם זה כאילו, כל החיים הרגשת שאתה קיים. עכשיו את נמצאת על הגרדום, עכשיו את נמצאת על הגרדום. כן. רוצים לשרוף אותך באש, מה את רוצה הכי הרבה? להיעלם משם, לא? זה להיעלם, זה... לא להיות שם. זה דבר מבחינתי, להיעלם זה גם... לא להיות קיים, זה כאילו לא לחיות. לא לחיות? את חיה עכשיו? לפחות זה מה שאני חושבת. אולי אם תעמיד תחי יותר. אולי זה נקרא לחיות באמת. נכון, אבל זה ללכת כאילו על... מה זה לחיות בכלל? מה זה לחיות? זה חיים האלה בכלל? לא. איזה חיים האלה? רבי נחמן אמר, מי שלא חוזר בתשובה, לא, כשאתה בא לחזור בתשובה, אתה בעצם מתכונן להיות קיים. כי עד שלא חזרת בתשובה, אתה אפילו עוד לא קיים בכלל, אתה רק חושב שאתה קיים, אפילו עוד לא קיים בכלל. קיום אין לך, אתה לא קיים, אתה בשנייה יכול להעלם, איזה קיים אתה? אתה כמו חלום של מישהו, אתה כמו דמות בחלום של מישהו אחר. אז אתה לא קיים, אין לך... למה מתכוון באמת? לזה? מה, להתחיל לשני עצבות כאילו? למה הוא מתכוון שהוא בא לחזור בתשובה? הוא התכוון לומר שאם מישהו יקלל אותך או יבזה אותך, אתה צריך לשתוק. זה כתוב בליקוטי מוהר"ן, חלק בתורה ברזל. זה לעזור בתשובה? כן. כאילו שאם מישהו יקלל אותך או יבזה אותך, אז אתה שותק, זה נגרר כן. בתשובה? כן, כן. למה מה זה ייתן? אה? למה, מה זה... אני אגיד לך מה זה ייתן, תראה מה כתוב. אני אגיד לך מה כתוב, תראה מה כתוב. מה חשבת שזה לחזור בתשובה? מה זה יכול להתכוון? מה זה לחזור בתשובה? כמו שהוא אמר, לעזור לארץ ישראל, הוא מתכוון למשהו אחר. בליקוטי מוהר"ן, בחלק א' בתורה ו', כתוב, כל בנם צריך למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. אתה צריך כמה שפחות לדאוג לכבוד שלך, כמה שיותר לדאוג לכבוד של אלוהים. אז הוא מסביר משהו, ואז הוא אומר, ואי אפשר, ואם אתה תמעט בכבוד עצמך, מי שבורח מהכבוד, אז הוא זוכה לכבוד אלוהים, אז בסוף אתה תקבל את הכבוד של אלוהים. אז משהו מסוים, ואז הוא אומר, ואי אפשר לזכות לכבוד הזה, אם אתה רוצה לזכות לכבוד של אלוהים,
אתה לא יכול לזכות לזה אלא על ידי תשובה. אתה חייב לחזור בתשובה. אם אתה רוצה להרגיש שמכבדים אותך כמו שמגיע לך, כמו לאלוהים, אתה חייב לחזור בתשובה. ועיקר התשובה, מה זה עיקר מצוות תשובה? מה זה אומר בעיקר לעשות תשובה? שישמע בזנו ידום וישתוק. לא, ולמה הוא התכוון שהוא אמר... שישמע בזנו ידום וישתוק. מה זה תשובה? שישמע בזנו ידום וישתוק. אם מישהו מבזה אותך, ידום וישתוק. גם תשתוק, אבל גם ידום. מה זה ידום? ידום זה בלב. גם בלב אסור לך לכעוס עליו. לא, אם תצליח לעשות את זה, זה נקרא שחזרת בתשובה, ואז תקבל את הכבוד של אלוהים. ולמה? מה הוא אומר? למה? הוא אומר, כי תשובה, הוא אומר, כי אהיה דע אנה זמין למהווה. הוא אומר, אני מתכונן להיות. היינו, קודם התשובה, לפני שחזרת בתשובה, עדיין אין לו הוויה. כי עדיין לא נתהווה בעולם. אם עוד לא חזרת בתשובה, אז אין לך הוויה, אין לך קיום בכלל. למה? כי טוב לה שלא נברא ושנברא. יותר טוב בכלל שלא תהיה קיים. איזה קיום זה? אפילו אם היית יכול לא להיות קיים, היה יותר טוב. וכשבא לתאר את עצמו ולעשות תשובה, אז הוא בבחינת היה, היינו שיהיה לו הוויה בעולם, היינו אנה זמין למהווה. זה הכל. לא, אבל למה דווקא זה שאתה מפסיק ו... למה? למה באמת שאם מבזים אותך, אז זה יגרום לך... לחזור בתשובה. למה? ולקבל את הכבוד של אלוהים. למה? למה באמת? למה? אז הוא אומר באות ה', אז הוא אומר כאילו בפסקה ה' באות ו', הוא אומר, על ידי הדמימה והשתיקה נעשה בחינת חיריק. כי אם אתה תדום ותשתוק, זה הפוך אותך להיות חיריק. כי זה הפוך אותך להיות מאוד קטן, ואז מהחיריק הזה יוכלו אחר כך להרכיב איזה משהו מסוים, ואז מהדבר הזה תוכל להיות, ואז תוכל לשבת על הכיסא של אלוהים ותוכל לקבל את הכבוד של אלוהים. זה הכל. משהו כמו התבטלות, ביטול כזה? אה? זה קשור לביטול? להיעלם, להיעלם. טוב, את הנושא הזה הבנו אותו? אתה הבנת? קיבלת תשובה אתה? הבנת? למה זה מה שיהפוך אותך לחיריק? כי מישהו מקלל אותך ולא אכפת לך. לא אכפת. אז אתה מתחיל להיות יותר קטן. לא, אולי להפך. לא אכפת לך שמקללים ומעבירים עליך ביקורת. נו. זה לא אכפת לך מזה? אתה צריך שכשמישהו תוקף אותך, מאשים אותך, דרך אגב, זה לא רק מישהו, גם המציאות לפעמים מעבירה לך ביקורת. אני אגיד שאתה רוצה לעשות משהו, והמציאות אומרת...